מדהים. קודם כל לראות אותם ביחד, לראות מה שהם עשו, לראות מה הם עושים, התכנים מדהימים, מרתק. הם זוג מדהים שמעורר השראה בדרך שהם עשו ובדרך שהם עושים, פשוט מדהים. זה מרגיש מאוד מאוד אותנטי. זה כנס פשוט שיוצא להם מהלב, מהנשמה ומהניסיון, וככה זה גם עובר. מדהים. אותנטיות, יש בהם הרבה מה לתת והם נותנים. כיף גדול. יש לי פתק עם כמה תובנות. קודם כל אני חושב שהרעיון מדהים, חכם, נחוץ, רלוונטי. באתי עם האישה שלי והיה לנו גם מעניין להיפתח ולגלות דברים שאני חושב עליה ושהיא חושבת עליי ואנחנו על מערכת היחסים שלנו. אנחנו 18 שנים נשואים והנה קיבלנו עוד דחיפה ועידוד ותמיכה לטוב שיש ותודה על זה. בעיניי הם זוג שבאמת מעורר השראה גם בזוגיות, גם בחיים בכלל, גם בעסקים, ואני חושב שכל מי שיבוא ללמוד מהם זו זכות גדולה עבורו, יכול לקבל הרבה מאוד השראה וגם פרקטיקה. אני חושב שזה כנס מהמם, גם לראות את הסיפור האישי שלהם, את הדרך, את ההתמודדויות והכלים המעשיים שהם נותנים כאן, אני חושב שכל זוג יכול להרוויח מזה. מה שגרם לי הכנס הזה זה באמת להסתכל ולהבין שהכל אפשרי. להבין שגם אם זוגיות לא עובדת, אז יש לנו מה לראות, להבין שהכל מתחיל בנו, שאנחנו יכולים לשנות. הצד השני הוא לעולם מראה שלנו, לעולם משקף לנו את מי שאנחנו. וברגע שאנחנו פותרים את זה עם עצמנו, אז הדברים משתנים. ובאמת, הכל אפשרי, צריך להאמין, לעשות, ליישם, ולעולם, לעולם להמשיך ללמוד. מדהים, מדהים, באמת. הבנתי שזה יכול לתת לנו ככה סינכרון יותר טוב לבניית מודל האמת שהם דיברו עליו. החיים הם מעגלים ותמיד אנחנו צומחים ומאוד יפה לראות את הצמיחה שהם עושים, מקור השראה ומאוד מקצוענים. כל אחד יכול, זה לא איזה חלום של רק של מי שנמצא על הבמה, ושהדרך היא מאוד מאוד פשוטה, ברורה ומובנית, אם יש את האהבה, אינטימיות ומחויבות, ובעצם זה מה שכולנו רוצים. אז איזושהי תזכורת ולמידה על באמת מה חשוב. ולתת לזוג שלך מה שהוא, היא רוצים בשבילהם. תודה. אני רוצה לתת לכם משהו אחד קטן שלקחתי ואני הולך עם זה הביתה לאשתי גל. מה מאוד פשוט. ואיך פשוט ליישם. יש משהו אחד, תמיד יש משהו אחד שזוגות, לא משנה באיזה סיטואציה אנחנו יותר טובה, פחות טובה, תמיד יש משהו אחד משותף שאנחנו אוהבים לעשות. זה משהו שלקחתי היום מפה. ולחשוב מה זה המשהו המשותף הזה, ופשוט לקחת ולהעצים אותו. זה יכול להיות צפייה בקולנוע, זה יכול להיות שיש כאלה זוגות שאוהבים לארח, אז להעצים את הלארח. משהו אחד שיש לכם מכנה משותף, לקחת אותו ולהעצים אותו.